וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אני אדוני אלוהיכם, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, ובחוקותיהם לא תלכו, את משפטי תעשו ואת חוקותי תשמרו ללכת בהם, אני אדוני אלוהיכם, ושמרתם את חוקותי ואת משפטי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, אני אדוני. איש איש אל כל שאר בשרו לא תקרבו לגלות ערווה, אני אדוני. ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה, אמך היא לא תגלה ערוותה. ערוות אשת אביך לא תגלה, ערוות אביך היא. ערוות אחותך בת אביך או בת אמך מולדת בית או מולדת חוס לא תגלה ערוותן. ערוות בת בנך או בת ביתך לא תגלה ערוותן, כי ערוותך הנה. ערוות בת אשת אביך מולדת אביך אחותך היא לא תגלה ערוותה. ערוות אחות אביך לא תגלה שאר אביך היא. ערוות אחות אמך לא תגלה כי שאר אמך היא. ערוות אחי אביך לא תגלה אל אשתו לא תקרב דודתך היא. ערוות כלתך לא תגלה אשת בנך היא לא תגלה ערוותה. ערוות אשת אחיך לא תגלה ערוות אחיך היא. ערוות אישה ובתה לא תגלה את בת בנה ואת בת בתה לא תיקח לגלות ערוותה שערהן זמח היא. ואישה אל אחותה לא תקח לשרור לגלות ערוותה עליה בחייה. ואל אישה בנדת טומאתה לא תקרב לגלות ערוותה. ואל אשת עמיתך לא תתן שכבתך לזרע לטומאה בה, ומזרעך לא תתן להעביר למולך, ולא תחלל את שם אלוהיך, אני אדוני. ואת זכר לא תשכב משכבי אישה תועבה היא, ובכל בהמה לא תתן שכבתך לטומאה בה, ואישה לא תעמוד לפני בהמה לרבעה תבלהו. אל תטמאו בכל אלה, כי בכל אלה נטמאו הגויים אשר אני משליח מפניכם. ותטמא הארץ ויפקוד עוונה עליה, ותקי הארץ את יושביה. ושמרתם אתם את חוקותיי ואת משפטיי, ולא תעשו מכל התועבות האלה. האזרח והגר הגר בתוככם, כי את כל התועבות האל עשו אנשי הארץ אשר לפניכם. ותטמא הארץ ולא תקי הארץ אתכם בטמאכם אותה, כאשר קאה את הגוי אשר לפניכם. כי כל אשר יעשה
מכל התועבות האלה ונחרטו הנפשות העושות בקרב עמם ושמרתם את משמרתי לבלתי עשות מחוקות התועבות אשר נעשו לפניכם ולא תטמאו בהם אני אדוני אלוהיכם.